שאני עושה עכשיו זה שאני שואבת אבק, את השטיח שהיה של אמא של אמא של אמא שלי. בואו נצלם את השטיח, תראה כמה יפה הוא. עם שואב האבק החדש שקניתי ממחסני חשמל, שעלה לי 2,459 שקלים בדיוק, שזה שואב אבק של דייצו. שואב האבק של דייצו זה שואב מאוד מתקדם, מודרנית וטכנולוגית, ויש בעצם בתוכו חובט. בוא תראה את החובט. הכפתור הזה זה הכפתור של החובט, הוא בעצם אומר שמהשלב שבו אני לוחצת עליו, שואב האבק חובט. לא כמו בתקופה של אמא שלנו, שהייתה חובטת את השטיחים בעזרת חובט ידני מנואלי על החלון. זהו חובט שנמצא בתוך שואב האבק וחובט את השטיח. יש גם עוד אופציה, בוא תראה, זה חלק שהוא פריד, אני מוציאה את זה, רק שנייה, ובעצם אני יכולה לשאוב כל דבר, את הספה, את השולחן, את הקירות, את הרדיו. זה חלק בריג ופריד שאני בעצם מחברת אותו, זה לימדו אותי המדריך במחסני חשמל, ואני לוחצת. כמובן שלא צריך חובט בשלב הזה, ואני מתחילה לשאוב. זה טוב בשביל ורדה שיש לה בעלי חיים, זה טוב לאלי שהבת שלו סתיו נושר לה שיער כי היא ג'ינג'ית. אומרים שג'ינג'ים נושר להם השיער יותר. זהו, אני הולכת לישון את שנת הצהריים שלי. רגע, זה החלק הפריד. מעולה.